טוב, בסדר גמור. בואו נתחיל ביחד את הוובינר הזה. אז היום אנחנו הולכים בעצם לדבר על טבלאות זמנים במטלאב, זאת אומרת timetables. אז לפני שאנחנו נתחיל להסביר קצת מה זה timetables ולהיכנס לעומק, היום אני לא פתחתי את המצלמה שלי, ולכן חשבתי קצת לספר קצת על עצמי. אני לורן, אני מהנדסת אפליקציה בסיסטמטיקס כבר מעל שנה. פה זו תמונה של האקספו שעשינו לפני שנה בערך, שנה שעברה. אני אחראית בסיסטמטיקס על כל התחום של דאטה אנליטיקס, זאת אומרת machine learning, big data, כל מה שקשור לפלטפורמה של MATLAB, וגם בעצם על deployment, איך אנחנו עושים, איך אנחנו עוברים ממטלאב ל-C. פעם גם הייתי מהנדסת מכונות, עתודאית, הייתי שש שנים בצבא, ויש לי תואר שני גם במערכות מידע. אז כשאני מדברת על timetables, אנחנו צריכים להגדיר שבעצם אני הולכת להתייחס הרבה ורק לדאטה מסוג time series. מה אני מתכוונת לזה? דאטה מסוג time series זה בעצם דאטה שהמשתנים שלו תלויים באיזה ציר הזמן, הם משתנים לאורך הזמן. אז אפשר להבדיל בין שני דברים, למשל, שמתי פה תמונה של מישהו שכל הזמן סוחב איתו, שם על עצמו את הפלאפון שלו. ואז כל הזמן מהפלאפון, הסנסורים קולטים את התנועה, ואז אנחנו מקבלים כל מיני נקודות לאורך הזמן, לאורך ציר הזמן. אז זה משהו למשל עם קצב דגימה אחיד. אם אנחנו מבקשים ממישהו לתעד למשל את האוכל שלו, מה הוא אוכל לאורך הזמן או לאורך היום, אז זה גם דאטה מסוג time series, אבל הפעם הקצב דגימה הוא שונה. כאילו, הבן אדם יכול לטייל בכל מיני זמן שונים, ואז יש לנו פה מרווחים לא אחידים. אנחנו משתמשים time series בהמון המון מקומות, אם זה מסנסורים, למשל פה שמתי דוגמה של תחזית, אם אנחנו רוצים לראות את המזג האוויר לאורך זמן ולאורך שנה, אז אני מקווה שזה ברור. אז מה האתגרים בעצם כשאנחנו מדברים על דאטה עם time series? מה האתגרים העיקריים? קודם כל, דבר ראשון שהפורמטים יכולים להיות שונים. אז כמובן שאם אני לוקחת דאטה מאיזה סנסור אחד, יכול להיות שהפורמט של הדאטה הוא יהיה שונה מסנסור אחר, ממערכת אחרת. אז אנחנו צריכים להתמודד בדרך כלל שאנחנו עובדים עם דאטה, לא רק ממקור אחד, אבל מכמה מקורות, ולכן מכמה פורמטים. הדבר השני זה בעצם איזה קצב דגימה שיכול להיות שהוא לא אחיד. יש סנסור שדוגם כל שנייה את הדאטה, יש סנסור שקולט כל חמש שניות. ולכן כשאנחנו רוצים לעבוד ביחד, אז אנחנו נצטרך להתמודד עם האתגר הזה. וכשאנחנו נאחד את זה, אז בעצם ייווצר מצב שיכול להיות שיהיה מיסינג דאטה, כאילו יהיה ערכים חסרים. אז גם שם, מה אנחנו צריכים לעשות, אנחנו תכף נראה את זה. ובדרך כלל כשאנחנו מסתכלים על אירועים לאורך ציר זמן, אנחנו בדרך כלל במצב תקין, אבל יש אירועים ספציפיים שאנחנו רוצים לחקור לעומק. אז איך אנחנו מסתכלים רק לאורך ציר הזמן, לאיזה אזור ספציפי, לאיזה בעצם אירוע מיוחד. וכל השלב הזה גם של החקירה, אנחנו עושים את זה בדרך כלל עם ויזואליזציה. אז איך אנחנו עושים ויזואליזציות שונות, כשהציר הזמן הוא בעצם אחיד, ואנחנו רוצים להשוות לאורך ציר הזמן. אז אנחנו נראה את זה באמצעות ה-timetables, כמו שבטח ניחשתם מהכותרת. אז מה זה timetables? timetables זה בעצם טבלה עם פונקציות או יכולות מיוחדות שהן בעצם מתייחסים לזמן. אז אם יש לנו איזו טבלה שלנו, יש את הדאטה שלנו, הכותרות, השמות של המשתנים זה בעצם חלק מהמטה דאטה. אז באותה מידה כמו שהשמות של המשתנים הם חלק מהמטה דאטה, בטיימטייבל הזמן הוא בעצם גם חלק מהמטה דאטה, זאת אומרת הזמנים נהיו ממש מאפיינים של הטבלה, אוקיי? עכשיו זה בעצם כל הפונקציות של הטיימטייבל זה גם כל הפונקציות שאנחנו משתמשים עם ה-timetable, גם זה הפונקציות שאנחנו יכולים להשתמש עם הטבלאות, והדרך פעולה שלנו,
צורת העבודה שלנו עם טיימטייבל זה דומה לטבלאות. בנוסף לזה, אנחנו גם נשתמש בכל היכולות של הזמנים, כל הדייטס ודיוריישן, אז כל הדאטה טייפים האלה בתוך MATLAB. אז לפני שאני פותחת את MATLAB, ואנחנו נראה איך אנחנו עושה את זה, אני קצת רוצה להבין אם יש, מה ההיכרות שלכם עם הדאטה טייפ האלה. אז בעצם אני רוצה להעביר פה איזה סקר מסוים. פה אתם יכולים לענות בצורה אנונימית על הסקר הזה. כן, אתם כבר יודעים ואתם משתמשים בזה. בערך אתם מכירים רק אחד מהם. אולי שמעתם על זה, אבל אתם לא באמת משתמשים ביום-יום. ותרגישו חופשי גם לשאול מה זה MATLAB, וזה לגמרי אנונימי, אנחנו לא נשפוט פה. אז אני אתן לכם קצת לענות, ואז ברגע שכולם יענו, אז אני בעצם אפרסם כאן את התוצאות. אני רואה שכמה מכם לא ענו, אני אתן עוד כמה שניות. אוקיי, מצוין, אז לא כולם ענו, אבל אני רוצה שנייה להראות בערך מה הרוב ענו. אז שמעתם על הדברים האלה, אבל לא באמת משתמשים, מצוין, אז אנחנו נראה עכשיו איך אנחנו עושים את זה, מה יכול להיות. אז אני עוברת שנייה למטלאב. אוקיי. אז קודם כל, בוא נגדיר ביחד דייטיים, אז אני רוצה למשל להגדיר את התאריך של היום. אז אפשר לראות שהדייטיים של נאו זה התאריך לפי המחשב שלי ועם השעות, אוקיי? מהדבר הזה אני יכולה להפעיל כל מיני פונקציות, כמו למשל ה-weekday. weekday בעצם מחלץ לי באיזה יום במהלך השבוע אנחנו. אז אנחנו יום רביעי לפי הלוח שנה של העולם, זאת אומרת שמתחיל ביום במונדי, ביום שני. ואפשר לראות פה שאנחנו מקבלים איזה מספר נומרי שאחרי זה אני אוכל לעבוד, ואני מקבלת דאטה טייפ פה בדסקטופ של המשתנה, אוקיי? עכשיו אני מגדירה שוב את ה-Daytime, שאני רוצה להגדיר, לשנות את הפורמט. אפשר לראות שפה, ב-Daytime הקודם, ראינו שאת המילי שניות. יכול להיות שזה לא כזה מעניין אותי, ולכן אני אשתמש ב-input של פורמט, כדי לשנות את הפורמט שלי. אפשר לראות שפה אנחנו כבר לא רואים את המילי שניות. עכשיו, אם אני עושה את שני התאריכים, אחד, הדייטיים הראשון פחות, הדייטיים השני פחות הדייטיים הראשון, אפשר בעצם לראות את כמות הזמן שאני חופרת על דייטיים. זה תמיד טוב לדעת, כן? ואז בתוך ה-workspace אני מקבלת דאטה טייפ של duration. הדברים האלה אני יכולה גם לעשות כל מיני דברים, ליצור אולי וקטור או איזה ערכים, או לשחק עם התאריכים האלה לפי השעון. פה למשל הוספתי קצת את הזמן של כמה זמן הוובינר הזה. אוקיי, אז זה היה ממש בקצרה, בקצרה את הדברים האלה על דייטיים. אוקיי, אז בואו נפתח עכשיו איזה סקריפט כזה שאנחנו רוצים לעבוד עם הטבלאות. אני עושה import data, שיש לי בעצם CSV של מטוסים, שבעצם אני לאורך 3 שנים, זה דאטה אמיתי שלקחנו מנאסה, בעצם לאורך 3 שנים אנחנו לקחנו דגימות של טיסות, ועכשיו אנחנו רוצים לחקור את הטיסות האלה, להבין אם היו איזה אירועים מסוימים. אז כשאני עושה את ה-import data, השתמשתי פעם ב-import tools, שאני מקווה שכולם מכירים, אתם מוזמנים לשאול ואני אענה בסוף ה-webinar הזה, שאם אתם רוצים שאני אראה את הדבר הזה. ובעצם אנחנו רואים את הטבלה פה, עשיתי ייבוא בתוך טבלה. אנחנו רואים פה את העמוד של הזמנים, ואז פה 89 עמודות של כל מיני סנסורים שנלקחו לאורך זמן. אוקיי?
אז איך אני עובדת עם טבלאות, איך אני ניגשת לתוך הדאטה בתוך הטבלה הזאת, אז בתוך ה-flight data אני יכולה להעביר כאן את המספר שורות ואת כל העמודות, ובעצם אני מסתכלת רק על השורה הראשונה. אני בעצם מייצרת טבלה חדשה, אוקיי? אותו דבר עם העמודות, אז אני יכולה להעביר את כל השורות עם עם הנקודותיים האלה ומספר הקולן. למשל, הגדרתי את זה בתוך ה-Live Editor, את הקולון, כמשהו דינמי. ואז כל פעם אני יכולה להסתכל עמודה-עמודה, ובעצם לעבור מעמוד לעמוד, מעמודה-מעמודה. בסדר? אוקיי. עוד משהו שאני יכולה לעשות כאן, אני יצרתי בעצם טבלה חדשה, אבל אני בעצם רוצה לחלץ את הדאטה ולא רק את כל המטה דאטה מסביב. מה שאני יכולה לעשות זה לקחת את ה-flight data, שזה השם של הטבלה, ואז נקודה השם של המשתנה שלי. ואז מה שרואים, שאם אני בעצם פה מפעילה את ה-flight data נקודה השם של המשתנה, אז נוצר לי איזה וקטור בתוך ה-workspace. אוקיי? עד כאן אנחנו רק עובדים עם טבלאות. שוב, אני רק רוצה להגיד שאני אענה על כל השאלות, אני פשוט רואה את הצ'אט עכשיו, אני אענה על כל השאלות בסוף הוובינר, אבל תמשיכו לשאול שאלות בזמן שאני מסביר. אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים להסתכל למשל רק על הערכים שהם מסוג דאבל, שהם נומרים בעצם, אז אני יכולה להשתמש בפונקציה של var type, ולהגדיר איזה סוג של דאטה אני רוצה לחלץ. אז אם למשל אני רוצה להסתכל על הטבלה, אבל לא רוצה להסתכל על הזמנים, רק על הדאטה עצמו, אני יכולה להשתמש בעצם להעביר את הפונקציית var type ונומריק. אוקיי? אז זה משהו נחמד, למשל שאנחנו רוצים לסנן קצת דאטה, להסתכל על סוג דאטה מסוים. אוקיי, אז בואו נעבור עכשיו לטיימטייבל. אני משתמשת בפונקציית table to timetable כדי להפוך את הטבלה שלי לטיימטייבל. אז בואו נראה איך זה נראה במטלאב. אנחנו רואים פה את הטבלה כמו שהיא הייתה עד עכשיו, פשוט פה זה כבר לא משתנה, זה ממש מטה-דאטה, כמו השם של המשתנים, אז פה אנחנו רואים את השורות האלה לפי הזמן. אז מה אני עושה את זה, ולמה אני צריכה את כל הטיימטייבל הזה? הדבר הראשון, ואמרתי לפעמים אנחנו רוצים לחקור איזה אירוע מיוחד, אז אני לא רוצה את כל הטבלאות, את כל הטבלה עם ה-4,600 שורות, זה קצת לא יעיל, אני רוצה להתמקד רק על יום ספציפי למשל. איך אני עושה את זה? אני מגדירה start time ו-end time, ששניהם יהיו משתנים מסוג day time. ואני משתמשת בפונקציית time range, כשהאינפוט זה ההתחלה והתאריך הסופי, ובעצם אפשר לראות שאנחנו מקבלים סוג של אובייקט, שנמצא פה בתוך ה-workspace שלי, ב-S, שמגדיר לי כמה זמן אנחנו, כמה זמן, מה ה-time range שאנחנו מסתכלים. עכשיו העברתי תאריך התחלה והעברתי תאריך סופי, אבל אני יכולה להעביר גם דברים אחרים. למשל, אני יכולה להעביר מהתאריך התחלה למשך כל היום. ואז ברגע שאני אפעיל את זה, אני אראה שאני מתחילה ב-10 במאי, עד כל המשתנים או כל הפרמטרים או כל השורות, יותר נכון, כל הדאטה שקרה בין התאריכים האלה, עד ה-11 במאי. עכשיו יש המון אפשרויות, יש לפי אולי שעה, אם אני רוצה להתמקד על שעה ספציפית, לפי חודש או דקות, יש המון אפשרויות שאפשר כדי, שעוזרים לנו בעצם לסנן את הדאטה שלנו. אוקיי. אז כרגע אני נשארת בין התאריך ההתחלתי לתאריך הסופי, ואז אני מעבירה את האובייקט הזה, כי אינפוט ראשון במקום השורות, בעצם אני אומרת, איזה שורות אני רוצה לשמור, אני רוצה לשמור גם את כל העמודות. אפשר לראות שפה אני צמצמתי את הדאטה שלי ל-1,500 שורות בערך, אוקיי? רק עבור התאריך של ה-10 במאי. אוקיי, עכשיו בתוך הטבלה הזאת יש המון המון משתנים, וביניהם יש איזה סנסור של
טמפרטורת הדלק. אז אם אני עושה את השלושת, ארבעת המשתנים האלה, העמודות האלה, אני רוצה בעצם לראות אותם, איך הם היו לאורך זמן, אז אני אשתמש בפונקציית stacked plot, שבעצם בונה לי איזה פיגר כזה, איזה גרף, של כל המשתנים לאורך ציר זמן אחיד. ואם אני מוציאה את זה קצת מה-Live Editor, אני רואה בעצם את המשהו האינטראקטיבי הזה שמאפשר לי לחקור נקודה נקודה. אוקיי? עכשיו, אפשר לראות פה בדבר הזה שיש כל מיני נקודות בעייתיות, כאילו outliers, דברים שהם לא אמורים לרדת עד מינוס 300 מעלות בתוך הטמפרטורה של הדלק. אז אני רוצה לנקות את זה, אז אני משתמשת בפקודה של fill outliers, שבעצם אני מורידה את כל הבעיות האלה, ואני עושה אינטרפולציה לינארית במקום. עכשיו, כשאני עושה שוב פעם את ה-stack plot, אחרי שעשיתי את ה-fill outliers, אפשר לראות שעכשיו הגרף נראה הרבה יותר נורמלי, אפשר להתחיל לעבוד איתו. אני לא נכנסת יותר מדי לעומק של ה-fill outliers, כי מחר אני מקיימת איזה וובינר על pre-processing, ושם אנחנו ממש נדבר על על הפונקציה הזאת ועל כל מיני פונקציות כדי לטפל בנקודות הבעייתיות, ואז אתם מוזמנים לוובינר הזה גם מחר. אז זה עשיתי על פעולה לטבלה אחת, עכשיו אני רוצה לעשות על טבלה אחרת. יש לי בעצם שני קבצי CSV, פעם אחד עבור סנסור מתדר מסוים, פעם אחד עבור סנסור מתדר אחר, אז אני עושה אותו דבר, אני עושה את האימפורט של הטבלה שלי, ואני הופכת אותה ל-timetable, אוקיי? אני רוצה לאחד את זה, שבעצם למרות שיש לי שתי טבלאות, עדיין הם הופעלו או הם התקיימו באותו ציר הזמן. אז אני משתמשת בפקודת synchronize, שזה בעצם כדי לעשות את האיחוד של של הטבלאות, ואני משתמשת בפקודת union כדי בעצם לאחד גם את השורות, כאילו לעשות merge לשורות שהן גם בשתי הטבלאות, אבל גם לקחת את הדאטה שקיים בטבלה אחת ולא בטבלה השנייה. אז ברגע שאני עושה משהו כזה, אני צריכה בעצם למלא את הערכים החסרים. יכול להיות שהיו תאריכים שנלקחו בטבלה הראשונה, ב-1 ארץ, ולא קיימו בטבלה השנייה. אז כדי להחליף את הערכים החסרים, אני גם משתמשת בלינאר, באינפוט לינאר, כדי לעשות אינטרפולציה לינארית על הערכים החסרים. אוקיי? עכשיו אני מקבלת טבלה חדשה, שאני איחדתי בעצם בין שתי הטבלות. אפשר לראות שפה יש לי עדיין את אותם שורות, זאת אומרת אותם זמנים, אבל יש לי 137 עמודות. זאת אומרת, לקחתי את העמודה של הטבלה הראשונה וגם את הטבלה השנייה, ואיחדתי. אוקיי, עכשיו אם אני מסתכלת על הטבלה, אפשר לראות שיש המון המון דאטה בגלל שיש לנו בעצם פקודה כל שנייה. 54, 55, 56. יכול להיות שזה קצת יותר מדי דאטה ואני לא צריכה את כל שנייה לדגום. יכול להיות שאני רק רוצה כל דקה וזה מספיק לי להבין או להסיק מסקנות ולהבין מה קרה במהלך האירוע הזה. אז מה שאני יכולה לעשות זה להשתמש בפקודת ריטיים, ובעצם ריטיים משנה לי את הקצב דגימה, הוא מסדר לי את הזמנים בעצם. עכשיו, השתמשתי בריטיים כל דקות, ובעצם אני אפשר לראות שהקטנתי את הדאטה ואני רואה פה את הערכים שלי. אני לא חייבת להשתמש כל דקה כמובן, יש הרבה אפשרויות, למשל אם אני רוצה לעשות את הריטיים כל יום, או כל דקה, כל שעה וכו'. אז יש המון אפשרויות. עכשיו, באמת, כאילו, מכל האפשרויות האלה, יכול להיות שאתם שואלים איך אני אזכור את זה ואיך אני יודעת, אז קודם כל תמיד יש את הדוקומנטציה, אבל הדבר השני שיצא החל מגרסת 2019B, זה כל הטסקים האלה. אז בתוך ה-Live Editor, שזה האדיטור MLX הזה, החדש,
יש כל מיני בעצם סוג של משימות שאנחנו יכולים לעשות בצורה אינטראקטיבית ולא לזכור את כל הפקודות האלה. אז זוכרים שעשיתם את הריטיים הזה? אז אני יכולה עכשיו לעשות את זה אותו דבר, רק בצורה אינטראקטיבית. אז אני מכניסה פה את, את הטבלה שלי ואת הטיימסטייפ, למשל כמה, כל כמה זמן אני רוצה לעשות את הריטיים הזה, ומה אני עושה עם ה-missing value. ואני יכולה לראות את האינפוט, את האוטפוט, ואז בעצם להפוך את זה לקוד ברגע שאני מסיימת ומרוצה, ואז אני לא צריכה בכלל לזכור את כל האפשרויות וכל הפקודות. כל הדברים האלה, גם של הטסקים, יש הרבה דברים שאפשר לעשות, אנחנו נראה אותם גם מחר בוובינר של הפריפרוסיסים. עכשיו עברנו את כל השלבים האלה, אני יכולה להתחיל לעבוד עם הדאטה בצורה נכונה ונוחה, למשל אם אני רוצה להסתכל רק על טיסה אחת, מטוס אחד, אז אני יכולה לעשות את זה באמצעות הטבלה, שימוש בטבלה, עם T נקודה latitude ו-T נקודה longitude, עם פונקציית geoplot, ובעצם אנחנו פה רואים את המסלול של הטיסה לאורך הזמן. אוקיי? בסדר. אז אנחנו חוזרים שנייה למצגת. לסיכום, אני רוצה בעצם להגיד שה-timetable זה טבלות מיוחדות שמאפשרים לעבוד עם דאטה ועם זמנים בצורה מאוד יעילה. אז ראינו ביחד את ה-time range, שזה בעצם מתי אנחנו, אם אנחנו רוצים לסנן בעצם דאטה לפי זמן מסוים. Synchronize זה הפקודה כדי לעשות איחוד של הטבלות שלי לפי הזמנים. Retime כדי לשנות את הקצב דגימה שלנו, ו-Stacked Plot בעצם כדי לעשות את הגרף הזה הנחמד שאנחנו יכולים לחקור לאורך ציר הזמן ולהשוות בין משתנים. אז איך אנחנו עוברים מטבלה רגילה ל-Timetables? אנחנו פשוט משתמשים בפונקציה של Table to Timetable, וכבר יש לכם את ה-Table, Timetable, ואתם יכולים להתחיל לעבוד עם הפונקציות האלה, אוקיי? וכמובן, אתם יכולים להשתמש בטסקים שהם חדשים במטלאב, ובכלל לשכוח מכל הפונקציות שאמרתי עד עכשיו, ופשוט לעשות כמה קליקים, ויש לכם כבר את הקוד מוכן. אז אם זה לא מספיק, או הייתם רוצים לשמוע עוד, יש לנו וובינרים עד פסח, ועל כל מיני נושאים. מחר אנחנו עובדים על pre-processing בכל התהליך הזה של לנקות את הדאטה ולהפוך אותו מצורה גולמית למשהו שאפשר להתחיל לעבוד איתו. ויש לנו גם כל מיני וובינרים על עיבודות, עיבוד תמונה וכו'. אני מזמינה אתכם גם להסתכל קצת על הבלוג שלנו, MATLAB with FEM. כתבתי שם את הפוסט הזה של ה-timetables והסברתי אולי קצת יותר התמקדתי על הפונקציות האלה, ואתם יכולים לקרוא ולראות, ויש עוד מלא טוטוריאלים שאנחנו מעלים מדי פעם, ואתם יכולים לעזר בזה בעבודה שלכם ביום-יום. עכשיו אני מקווה שזה ברור, אני רוצה לעבור לשאלות, אתם מוזמנים לשלוח שאלות בתוך הצ'אט, ואני אענה בתוך כדי.